לקראת ערב הגענו למקום שם לפנה. ואז ראינו שם שיש כבר בורות. הבורות היו כבר מוכנות. וברור שידענו שזה לא, שאנחנו לא נשארים פה, שאנחנו לא עובדים. הם עקפו אותנו מסביב, זאת אומרת, עם הכלבים, לקחו אותנו באמצע, ומסביב עם כלבים עמדו על ידינו, אמרו לנו להתפשט ולשים את הדברים במקום אחד. כל אחד התחיל להתפשט. אני התפשטתי ולא לגמרי, אמרו די, נשארתי עם שמלה, עם שמלה ונעליים. הסבתא והדודה שהייתה איתי, הם היו צריכים להתפשט לגמרי. ואז לקחו 10 נשים, כל 10 נשים, צבו ללכת לבור, למד על יד הבור, ושם היו כבר האוטומטים, זה הכלי הריגה. עם האלה שישבו שם. היינו צריכים לעמוד בעשרה אנשים, הם היו, וזה היה על יד הבור. ואנחנו, וירו בהם, והם נפלו. אני הייתי כמעט בין האחרונים. ואז הגעתי לבור, ירו בנו ונפלתי. נפלתי, הייתי, זה היה, היו, כבר הבור היה מלא. אני נפלתי בקצה, שהיו כבר הרבה אנשים, ואני הייתי ממש למעלה, בקצה. ואז הסתכלתי וראיתי הכל מה שזאת אומרת, ישבתי, זאת אומרת, התהפכתי איך זה שראו, והתיישבתי על המתים. הרבה אנשים הם פגעו, ויש אנשים שלא פגעו, ובגלל זה כל הזמן בבור היו בכי, וכל אחד, היו ממש, היום ונורא, אי אפשר לסבול היה בכי, וביקשו, אז, זאת אומרת, שרחמים, ובאו אחר כך את הנאצים, ועוד פעם הם שמעו אותה שיש אנשים עוד חיים, אז הם באו וירו בהם. 7. בת 7 הייתי.